כל הזמן הזה לא צילמתי, מה את אומרת? כן, אני לא מצלם, לוחז ולא מצלם. טוב, אנחנו פה במלון היפה, לא, קצר, קצר. המלון היפה, קוף הולידי פלאס, 5 כוכבים, הילטון לשעבר. אחרי רגע הגענו לפה, עשינו צ'קין, חדר מרווח, גדול, ממש כיפי. זהו, דינה מתארגנת. חדר מאובזר, בתי יפה, שירותים יפים. חדר שלקחנו, חדר שפונה לים, שילמנו עוד כמה דולרים בשביל לזכות בנוף יפה. שפונה לים, אפשר לזהות בחזית ממול את יבשת יוון, את העיר איגומניצה, שהייתי משם, הייתי שם כבר, הגעתי משם לפה להפלגה. אפשר לזהות הירוק המאפיין את קורפור, עצים, עצי אורן, זיתים שיורדים ממש עד למים, עד למים. זה אופייני מאוד לאי הזה, אי מקסים, לדעתי האי יפה ביותר ביוון, ואני הייתי בהרבה איים. זהו. נראה תכף לארוחת ערב. יש פה בערב גם הופעות מוזיקליות. אי מקסים, ממליץ בהחלט לבוא למלון הזה ולטייל, מי שלא היה בקורפור, שזה איש שאני תמיד חוזר אליו כמעט כל שנה, תמיד כיף לטייל בו. לדעתי היפה ביוון, המפרצים הכחולים, הירוק של העצים, הצמחייה העשירה, יפהפה. שיהיה לנו המשך טיול נעים.